הייתי ילד מאוד מופנם וביישן, והיה לי קשה ליצור חברויות חדשות עם אנשים חדשים, ואיכשהו יצא שעברנו דירה הרבה מאוד פעמים. ובכל פעם ליצור מחדש את הקשר הזה עם אנשים חדשים וילדים חדשים, באיזשהו שלב זה היה מאוד מאוד קשה. ומצאתי את עצמי הרבה פעמים בורח לשיחים הקרובים ופשוט מחפש שם חרקים ובעלי חיים קטנים. וברגע שהייתי מוצא אחד, זה היה ממש כמו לפגוש איזשהו חבר מוכר, וזה היה ממש גורם לי להרגיש בבית. למדתי מדעי המוח באוניברסיטת בר אילן. לקראת סוף התואר קצת איבדתי עניין בלימודים. שמתי לב שאני מעדיף להיות הרבה פעמים על המדשאות בקמפוס, שוכב שם על הדשא, מחפש חרקים, ולאט לאט התחלתי לצלם איתם. דוגמני שלמה הם הדוגמנים האהובים עליי. לא יודע, משהו בצורת הפנים שלהם, בעיניים הבולטות, בזה שהם מסוגלים לסובב את הראש ולהסתכל עליך ממש. קל מאוד להעניש אותם, ומצד שני הם גם נראים מאוד מאוד חייזריים. אחת התמונות שהיה לי מאוד כיף לצלם זה גמל שלמה על מאדים. כי תמיד מתייחסים אליהם בתור חייזרים, וזה היה נראה לי מאוד משעשע לראות איך זה היה אם באמת היו חייזרים על מאדים, והחייזרים האלה היו גמלי שלמה. וככה בעצם הבנתי שאני יכול ליצור עולמות משלי, ולתת לדמיון שלי להשתולל חופשי, ובעצם אני לא מוגבל, אני יכול ליצור איזה סצנה שאני רוצה. לפעמים אני מרגיש שהדמות שנמצאת שם, גמל השלמה הזה, זה אני, ואני בעצם מבקר במקום הזה ביחד איתו. פרסמתי את התמונות והתגובות היו מאוד מאוד נלהבות, והזמינו אותי אפילו להרצות בכנס הצילום של ישראל בהיכל נוקיה מול 3,500 איש. זה היה מאוד מאוד לחיץ עבורי, במיוחד שאני לא רגיל לעמוד מול כל כך הרבה אנשים ולדבר. אבל ברגע שהצגתי את החברים הקטנים ואת הקשר שיש בינינו ואת העולם הקטן שלהם, וראיתי את התגובות של האנשים, אז זה מאוד מאוד עזר לי להיפתח. ואני חושב שזה סוג של יחסי גומלין שיש ביני לבין החברים הקטנים האלו. שאני מראה לעולם צדדים נוספים שלהם, צדדים יותר יפים ויותר מעניינים, והם בתמורה אפשרו לי להיפתח לעולם ולתקשר את עצמי החוצה. אז זה הסט שלי, בדרך כלל הוא מורכב מעלים ופטריות, דברים ירוקים. זו פלטת הצבעים שלי. בשביל שמיים אני בדרך כלל משתמש בשקית ניילון כחולה. אם אני רוצה שמש, אני אקח שקית צהובה. אני מאוד אוהב להשתמש בפטריות האלו. יש בהם הרבה מאוד פרטים קטנים וממש אפשר לדמות אותם לגבעות ירוקות. בשלב הזה אני לוקח את הדוגמנית, במקרה הזה גמלת שלמה. העבודה הייתה מצריכה הרבה מאוד סבלנות, ובעצם צריך לשכנע אותם שהמקום שבו הם נמצאים זה המקום שבו הם רצו להיות. והרבה פעמים אפשר להשתמש במקלונים לניקוי אוזניים, בשביל לפתות אותם להרים ידיים למעלה או להסתכל לכיוון מסוים. בשפריצר אני משתמש בשביל ליצור המון רסיסי מים שהאור משתקף בהם, והם בעצם אלה שנותנים את כל המראה הקסום הזה של פתיתי שלג שמרחפים להם בחלל. יכול להיות שכשרואים אותי דוחף את הראש לשיחים ומשחרר שבלולים לפנות בוקר ומתעסק איתם כל הזמן, יכול להיות שזה נראה אובססיבי, אבל מבחינתי זו פשוט תשוקה ואהבה מאוד גדולה. ואחת כזו שהקשר עם החרקים פשוט שינה לי את החיים.